חלק מתוכנית החמ"ד במחוז תל אביב, שלחנו את תלמידי כיתות ה' ו' בבית הספר שלנו, בית ספר אמונים, לתהליך של משימה חקרנית, שתוך כדי המשימה הם התחברו לצד הציוני הדתי שלהם. השלב הראשון היה להבהיר מהו המושג ציונות. ילדים, אני רוצה לשמוע בבקשה מה זה ציוני דתי, בבקשה. אהבת הארץ והתורה. מצוות התלויות בארץ. שמירת שבת. לטייל בארץ. אני רואה שאני מטיילת מחוץ לעיגול. מי רוצה להביא לי איך חילקתי את הידע שנתתם? כן, קס. ציוני לבד, דתי לבד ושניהם ביחד. הדברים שכתובים כאן הם יותר הפירוש של המילה ציונות. הדברים שכתובים כאן הם יותר המילה דתי. אדם דתי, ובאמצע ציוני. שילוב של שניהם. שילוב של ציוני דתי. יש עוד הרבה ערכים שמתחברים לנו בציונות, וערכים שמתחברים לנו בדתי. אני רוצה שאתם תעשו סיור מוכן עכשיו בעבודה בקבוצות, ותוסיפו עוד הרבה דברים. זה מושג אחד שבאמת ציוני ודתי משולבים זה להתפלל על הארץ. אתה אוהב את הארץ, נאמן לה ומתפלל. מצוין, מה עוד? שבסוף הבינו את המושג הזה שיכלו לגעת בו, הוא הפך כבר לרלוונטי, הוא הפך להם למשמעותי. יכלו לבוא הביתה ולהגיד, אבא שלי ציוני, אמא שלי ציוני, התיידדו כבר עם המושג הזה. השלב השני זה מה אני רוצה לדעת. ואז הילדים נשלחו לראיין קרובי משפחה שלהם. היה לנו מאוד חשוב שיראיינו דמויות קרובות אליהם, דמויות נגישות אליהם, דמויות בשר ודם שהם נפגשים איתם, והמושג ציונות מתלבש אליהם בתוך הבית. וכל תלמיד בחר 4 דמויות מתוך משפחתו, שהוא רואה בהם ציונים דתיים. בהתחלה בחרתי לראיין 4 דמויות. מתן בן דודי, הוא שירת בצנחנים, בגלל זה בחרתי אותו. סבתא אורה, משום שעלתה לארץ. סבתא שמחה, כי היא אוהבת את הארץ והיא לידה את הארץ. והרביעית, אמא שלי, משום שחזרה בתשובה. מתוך 4 הדמויות האלה הוא בחר את הדמות המתאימה ביותר, שהיא מסמלת לגביו את הציונות הדתית. לבסוף בחרתי לראיין את אמא שלי. בואו ננסה לחשוב איך אנחנו מארגנים את כל השאלות היפות האלה בצורה הרבה יותר מצומצמת שמתאימה לראיון. במקום לשאול, מתי עלית לארץ, מדוע הגעת לארץ, איך עלית לארץ, באיזה גיל עלית לארץ ועם מי, אפשר לשאול אותו ותספר לנו על העלייה שלך לארץ ישראל. מה אתה חושב שיותר חשוב? להיות דתי או ציוני? בואו עכשיו נעשה סימולציה, נעשה הדמיה, כאילו אנחנו כאן מראיינים את סבא או את הדוד או את הבן דוד שיש לכם לראיין בבית. סבתא, ספרי לי על כל העלייה שלך לארץ. אני עליתי ממרוקו באונייה, קצת רעועה, עם המשפחה שלי והחברים, ואני לא יכולה לשכוח את הפרידה. תודה, אדר, תודה על הכוזניים. משחק התפקידים הזה עזר לי שאני, נגיד, מראיין את סבתא שלי, אז כאילו את האילתור שאני אדע מה לעשות. גם אם המראיין שלי יבכה או יתרגש, אני לא צריכה להיבהל. וברגע שהיו להם מספר שאלות רחבות, הם יצאו לדרך לראיין את בן המשפחה שלהם. מה לדעתך יותר? ציונית או דתית? ומה לדעתך יותר חשוב? בעיניי הציונות נובעת מהערך הדתי, הקשר של עם ישראל אל ציון, והוא בעצם זה שמגדיר את הציונות. איך עליתם לארץ? זה היה בחשאיות גדולה. אסור לנו היה לגלות לערבים שאנחנו עולים ארץ. אמרנו להם שאנחנו נוסעים לאיטליה. אתם עברתם בסוף באיטליה? היה שם מין כמו מחנה מעבר. גם היה די נחמד, אבל רציתי מאוד, השתוקקתי כבר להגיע ארצה. כל ילד יצק את הציונות הדתית הפרטית שלו לתוך הדמות שהוא ראיין, וההפך, מהדמות שהוא ראיין הוא ראה עד כמה הוא מתחבר למושג ציוני. סבא, מה יהודי ציוני בעיניך? כשאני מסתכל אחורה עליי, שאני לא חשבתי על עצמי שאני ציוני, אני הייתי מה שהייתי, ורק אוסף השאלות שלך ענו על השאלה הזאת. שכבות A ו קיבלו משימה
לחקור דמות שקשור לבניית ארץ ישראל. מה שלמדתי מהרב ומהעבודה בכלל, כי אין ספק שאנשי המקום מקדשים בהתיישבות זו שם השם, ומקריבים את חייהם למען התיישבות יהודית בארץ ישראל. זה גם מתחבר לנו לחזון החמד, בין אדם לארצו ולמדינתו. היינו צריכים לבחור בין שתי דמויות רבניות, הרב דוד חי הכהן והרב מלי. מה שהיה הכי מרגש בתהליך זה היה הרעיון עם הרב. שאלנו אותו שאלות והוא סיפר לנו על החיים האישיים שלו, זה זכות והכל. התלמידים עברו תהליך מאוד משמעותי, כי דמות המופת התחברה להם לציונות. עברנו לנושא הצגת הדברים, מה שאנחנו קוראים הנואם הצעיר. אז אנחנו למדנו איך עומדים לפני קהל בצורה מיטבית ביותר, הקטימבה המפורסמת. כל תנועה, ידיים, מבט, ביטחון, התלהבות. תלמידים נתנו להם נקודות חוזק, נקודות לחיזוק. כי קודם להגיד הערות טובות, ואז להגיד איזה הערה קטנה, משהו שלא היה טוב. אבא שלי, אברהם, עלה לארץ בשנת 2001 עם כל הקשיים שיש בלעבור לארץ חדשה, כמו השפה והתרבות, אבל פה אבא שלי רצה להיות. אדם ציוני דתי הוא אדם שיודע לשלב בין ארץ ישראל ואהבה אליה, אכפתיות לעם והליכה בדרכי התורה. זה מה שאמר אבא שלי כששאלתי אותו מיהו יהודי ציוני בעיניו, ואני מסכימה איתו לגמרי. הילדים מעידים שזה גרם להם להתרגשות רבה. זה גרם להם לחיזוק קשרים עם חלק מבני המשפחה. לא ידעתי באיזה מסירות סבתא שלי עלתה לארץ. בשבילי החיים בארץ זה דבר מובן מאליו. אבא שלי דמות ציונית חשובה כי הוא עזר להקים על הישיבות. לפני שנתיים עלו לארץ כי רצו להיות בארץ ישראל. ראיינתי את אבא, נתן לי לדעת יותר על המשפחה שלו. מאוד מאוד ריגש אותי עצם זה שהוא בחר בי בתור דמות. לי זה תרם שאני יותר מדבר עם סבתא שלי. זה שהוא הרגיש טוב, שהוא התעניין בכל מיני דברים, וזה נתן לו מאוד להרגיש טוב ויותר קרוב אליי. היו לי מספר תלמידים שפשוט יצאו לאור בזכותה. הילדים היו גאים בהצלחות שלהם. סיפקנו להם ערכים, שמחה, עבודת חקר וגאוות יחידה. דומני שהתהליך הזה קירב בין הדור הצעיר לדור הבוגר יותר, ובמקביל הגדיל את הזיקה של ילדי אמונים לארץ ישראל, למדינת ישראל, לתורת ישראל וכמובן לציונות.